מי שאמר לך את המילה טבע, שיקר לך. הטבע בגימטרייה האלוקים, בעולם טבע מלשון הטבעה, הוא שהטביע בטבע את חותמו. אבל טבע מעצמו נע וזה, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. תדע לך, כל יום הבריאה מתחדשת. מעריב ערבים בחוכמה פותח שערים מתבונם, שנעיתים, חליף את הזמנים. גשם, השם מוריד. תללים, השם מוריד. שמש, השם נותן. הכל השתבח שמו בתלעד. חוק וזמן נתן להם שלא יסדנו את תפקידם. ססים ושמחים לעשות רצון קוניהם. תדע לך, יש כאן בריאה שמתנהלת על פיו, על מאמר פיו. שר במאמרו ברא שחכים וברוח פיו כל צבעם. אין כלום פה לבד. להפסיק לבלבל לעצמנו את המוח כבר, רבותיי, עד כמתי נכרה בשטות הזאת, מהאנשים הטיפשים והנבערים מדעת הללו, שמפרשים את העולם הזה כטבע, והכל טבעי, והכל זה, ואין חס ושלום, אמר נבל בליבו אין אלוהים. זה נבל זה! אדם שאומר לנו שזה נבל. אתם יודעים למה הוא נבל? הוא רוצה לחיות בנבלות, לכן הוא מזיז את אלוקים מהחיים שלו. כי אלוקים מפריע לי. אם אני אגיד שיש אלוקים, אז צריכים לשמור שבת, צריך לניח תפילין, יפריע לו כל פעולה של דת שיעשו כאן במדינה. יפריע לו.